שלום, רונית, מה נשמע? שלום רב, ערב מקסים, בסדר גמור, מה שלומך, אני? מצוין, מצוין. אז אנחנו מדברים עכשיו עם רונית סטלקול אברהם. אמרתי נכון את השם? אברהם, סטלקול אברהם. סטלקול אברהם. יש ג'יי אברהם בארצות הברית, שהוא גורו של מחירות, אז זה אברהם. אז רונית, את מורה רוחנית, כן. וגם מאמנת תודעה, גם מרצה וגם סופרת, ואי אפשר לוותר על הטייטל עורך דין, כי בכל זאת למדת לא מעט, נכון. וזה ככה איפשהו נמצא שם ב-back of your mind, ונמשכת לעולם הרוחניות בכל הכוח. תכף נדבר על זה שגם מוצאת ספרים מתוך העולמות האלה, שהם יותר רומנים, וספר אחד גם ילדים, אם יישאר בזמן בסוף אז נדבר גם עליהם ואפילו נראה אותם. אבל מתוך כל הדברים האלה שעשית, מה את הכי אוהבת? מה גרם לך להגיע למכלול הזה של קומפלקס טייטלים, שכל אחד בפני עצמו זה משרה מלאה? קודם כל, אני חושבת שצבעוניות זה דבר יפה. רובנו מאוד מורכבים, כל אחד מאיתנו יש לו כמה אהבות. ואני לא חושבת שזה נכון לחבות אהבה אחת ועל חשבון אהבה אחרת. אם אתה טוב במשהו ובעוד משהו, תבטא אותם. החיים האלה, זה חיים של התנסות, חיים חווייתיים. באנו לצמוח, הצמיחה הרוחנית זה המסע שלנו פה. אז לקחת מתנה אחת ולשים אותה מאחורי הגב ולתת את כל הזרקור למתנה אחרת, זה איזשהו פספוס ברב גוניות שאנחנו יכולים לבטא פה. אז אני חושבת שהכתיבה זה א' ב' שלי, זה מכיתה ג' כותבת, כל צורת הכתיבה למיניהם, שירים, סיפורים, טקסטים, ברכות, מגוון רחב של טקסטים שכתבתי לאורך שנות העבודה שלי בכל מיני וריאציות, וגם בהיבט המשפטי כמובן, אבל הכתיבה שלי בעיקר היא רוחנית, וזאת אהבה מאוד גדולה שלי, והספרים צמחו מתוכם, הם צמחו מתוך הכתיבה הזאת, והדבר האחר שאני אוהבת זה האימון האישי, שזה תהליך שתמיד מרחיב לי את הלב, כי אני מצליחה לראות איך אני נוגעת בחיים של אנשים, איך אני, ברגע שהאדם נכנס אליי לקליניקה ואני רואה את הכאב שלו או את התסכול הגדול שאיתו הוא מגיע, ואני כבר רואה את הפוטנציאל לאן אני יכולה להוליך אותו, זה תמיד מרגש אותי, כי אני מצליחה לראות אותו כבר בהתחלה, בשיא שלו, כשהוא בכלל לא חושב שהוא יכול לצאת מהמקום הזה, ואני גם יודעת את הדרך לקחת אותו לשם, וזה תמיד מדהים אותי, אני כל הזמן אומרת להם בסוף או בשלבים מתקדמים, שכל כך הייתי רוצה, אם היה אפשרי, להפגיש את האדם שאתה עכשיו עם האדם שהגעת אליי, כי זה היה מפגש מרתק, הם אפילו לא האמינו שהם הגיעו להיות כמו שהם מגיעים להיות, וזה מבחינתי דבר גדול. בזה אני מאוד מתחברת ומזדהה, למרות שאני לא מטפלת ולא מאמנת, אני מנהלת קהילה מאוד מאוד גדולה, אולי הכי גדולה בארץ של מטפלים ומאמנים, אבל אין לי אפילו שעה אחת של לימודים מהסוג הזה בקריירה שלי. אני לומדת עכשיו ממך, הנה, אני מראיינת אותך, יש לי אלפי שעות של ראיונות עם מטפלים ומאמנים, אנשים מאוד מאוד מוכשרים, אז אני כל הזמן בלמידה. אבל מה שאני כן מזדהה, כן, אמרת לפני שידור שאין דרך אחת נכונה, אז זאת גם דרך נפלאה ללמוד. נכון, ללמוד תוך כדי ומהחיים ומסיפורים של אנשים, אני מאוד אוהבת ללמוד בצורה חווייתית, אז הנה אני לומדת בצורה חווייתית, אף אחד לא מכריח אותי ללמוד ולהיבחם ולהגיש עבודות, אני נהנית ממה שאני עושה, אבל אני רוצה להתחבר למה שאמרת ולהזדהות עם זה, כי מתקשרים אליי כל כך הרבה אנשים למוקד ההכוונה של קרפוינט, כדי לקבל הכוונה והמלצה על מי באמת טוב בתחום הזה שהם כרגע מתחבטים בו, ואני רואה איך הם נכנסים, אני לא רואה איך הם יוצאים, כי לא אני זאת שמעבירה אותם את הדרך המופלאה הזאת, את המסע הרגשי המטורף הזה, ואני לא רואה אותם זורחים, אבל איפה אני כן רואה? אנחנו מתקשרות תמיד גם לבקש המלצות, כי קרפוינט היא פלטפורמה של ממליצים. אני זוכרת איך הם היו, שבורים, הנה לדוגמה, השבוע, השבוע רק התחיל, זה היה ביום חמישי, דיברתי עם יוד, לא אגיד את השם שלה, כי אני שומרת לה על הפרטיות, והיא טופלה אצל אלה, ואלה אמרה לי, תקשיבי, היא סיימה עכשיו סשן של פגישות, לדעתי היא צריכה עוד, היא אומרת שזה הספיק לה, דברי איתה, אמרתי, את יודעת מה, אני אדבר איתה, באמת, זו הזדמנות להמלצה. ואני זוכרת שכשהיא התקשרה, היא הייתה שבורה לרסיסים, בעלה, שהם ביחסים לא טובים במילואים, היא ושני הילדים הקטנים שלה היו אצל חמותה, אמא של בעלה, ושם עשו לה טרור, את המוות, ובעלה שולט בה
כמו בובה על חוט מרחוק בטלפון, ובגלל שהיא יש לה איזושהי התמודדות נפש, גם את זה אני לא אספר מה, הוא נורא חושש שהיא תראה באיזושהי דרך לילדים, כי בתקופה שהיא בסטרס, זה עלול להתפרץ לה יותר. זאת גם הסיבה שהיא הייתה אצל אמא שלו, ולא לבד בבית עם 2 ילדים. עכשיו, הם שולטים במרחוק, חמתה והוא, ופשוט הפרידו אותה מהילדים שלה. והתקשרה אליי בוכה, בדרך, באוטובוס. את כמעט ולא יכולה להבין מה היא אומרת, מרוב שהיא ככה קשה לה. ואחרי 10 פגישות בלבד, אני מדברת איתה, והיא קורנת, והיא שמחה, והיא מספרת לי מה היא עושה, היא החליפה גם עבודה בדרך, ואני אומרת לה, את זוכרת איך דיברת איתי? אז זה היה לפני 3 חודשים. כן, זה מדהים, אני חווה את זה פה כל הזמן, זה דבר הכי מדהים. אז אני ממש מתחברת למה שאמרת, כי הם יכולים לעשות סלטות, ספירלות, בכמה פגישות. טוב, תקשיבי, זה הרבה עבודה עצמית שלהם, זה ניסיון של המטפלת שלה. זה שיתוף פעולה, אנשים רציניים שרוצים לעזור לעצמם, יש את כל הכלים לעזור להם. הם יכולים להמציא את עצמם מחדש. צריך להיות חיבור. לגמרי. אני מאמינה בדרכך, ואני סומכת עלייך, ואני מבינה שאת לוקחת אותי למקום חיובי, אני אתן את הלב שלי בידיים שלך, אני ממש אניח אותו אצלך, ואני אתן לך לעשות בדברים, אם יש פה את האמון, אני לא אגיד אמון עיוור, כי אין אף פעם אמון עיוור אצל בן אדם שהוא פיקח, אבל יש סמכות אוטוריטה. לא, אני בכלל, אצלי אני לא, אין דבר כזה. אני מבחינתי מלמדת אנשים, קודם כל לדעת לבחור את הדברים שמתאימים להם, כי העולם הזה שופע בהצעות, בתכנים, במידע. אתה צריך לדעת, להכיר את המרכז שלך, כדי שתדע למגנט אליך את הדברים הנכונים, כדי להיבנות נכון על המסע שלך פה. לכל אחד יש מסע ייחודי משלו, אתה לא יכול להתפזר. עכשיו, הראשית של הדבר זה לדעת להכיר את עצמך, לדעת לחזק את המרכז הפנימי שלך. כשהדבר הזה עומד יציב, אז אתה מתחיל ממש לראות בצורה ברורה מה נכון לך, מה לא נכון לך. בדיוק היום בבוקר הייתה לי שיחה כזאת עם המתאמנת של השעה של 8 בבוקר, וזה ממש מדהים איך היכולת הזאת מתגברת, לזהות את התכנים הנכונים, ככל שהצמיחה הרוחנית גדלה. וזה מדויק, זה פחות אכזבות שפניתם לכל מיני אפיקים שהתבררו כלא נכונים, פחות פגיעות מכל מיני אנשים, יודעים לבחור נכון, ממש המקום הזה כל כך מתחזק שאין תלות בגורמים חיצוניים, אדם יודע מה מתאים לו, מה נכון לו לעשות. אמרת, צמיחה רוחנית, שהצמיחה הרוחנית מתגברת, אדם יודע מה נכון לו ומה לא. מה זה צמיחה רוחנית? הרבה שומעים את זה, הרבה מדברים, בואי נסביר את זה פעם. אז אני אתחיל קצת מההתחלה, כי זה גם יהיה הבסיס לכל הרעיון הזה, כדי שאני אחר כך יכולה לדבר על שפת הסתרים, אז הבינו על מה אני מדברת. אז קודם כל, היקום הזה הוא אחר ממה שהאנושות חושבת. יש פה, למשל, אם אני מחר מעתיקה את מקום מגוריי לשוודיה, סתם, אז אני צריכה ללמוד את השפה, אני צריכה ללמוד את קוד ההתנהגות שם, כי לפעמים אם משהו שהוא מקובל בתרבות שלי, הוא לא מקובל שם, אני צריכה לדעת את זה. במקרה שעליו אני מדברת, אין צורך לעבור למדינה אחרת, אבל כן יש צורך להבין את המשמעות הנכונה של המילים שאנחנו אומרים, של המעשים שאנחנו עושים, ושל המחשבות והאמונות שאנחנו מאמצים. כי יש להם השלכה מטורפת על מה שאנחנו מזמנים לחיים שלנו, ואנשים לא מבינים את ההקשרים האלה בכלל. אין להם מושג שמשהו שעכשיו הם אמרו, עכשיו חתם איזו תקופה של כמה חודשים של חוויה שתגיע לפתחם, והם יחשבו שזה נסיבה חיצונית שלא קשורה אליהם, שהם צריכים להתמודד איתה עכשיו, והם צריכים לראות איך הם עומדים באתגר הזה, כשלמעשה משהו שעכשיו הם אמרו, יצר את הדבר הזה. אופן שבו הם חשבו, אמונה שהם בחרו לאמץ. יש כל כך הרבה משמעויות לדברים שאדם בוחר לעשות, ואנשים פה מתנהלים בשפה ובתרבות שהם לא מבינים את המשמעויות שלה. ומה שאני מלמדת הוא קצת יותר מורכב, כי זה לא שאני אומרת לך, חני, את נוסעת לשוודיה, בואי נלמד אותך את השפה, בואי נלמד אותך את הקודי התנהגות, את התרבות, את הכללים, את החגים, את תביני שאת עוברת, את צריכה להשתנות. פה אני אומרת להם, זה החיים שהכרתם כל הזמן, מהיום שנולדתם, זאת התרבות, אבל בואו רגע, אני רוצה עכשיו להפוך לכם את הכל. כשאתם אומרים ככה, זה לא מה שחשבתם, זה אומר שעכשיו יקרה לכם ככה. כשאתם עושים ככה, זה לא מה שחשבתם, וזה לשנות את השפה תוך כדי שהם נשארים באותו מקום. אז זה קצת יותר מאתגר. ואני יכולה לתת לך דוגמה על מה אני מדברת.
למשל, כשבן אדם הוא חווה יום שלם שבו אנשים כועסים עליו, כאילו הוא רב עם מישהו בעבודה, הוא בבוקר יצא והוא רב עם אשתו, הוא רב עם מישהו בכביש, והכל כאילו, הוא לא מבין מה קורה פה, הוא אומר, אני לא יודע, היום הזה הפוך, או שאני, כולם לא בסדר, כאילו השפיטה היא תמיד החוצה, אנשים רגילים לשפוט אנשים אחרים. אבל מה שקורה פה, זה שהיקום מנסה להגיד לך, שאתה עצמך כועס על עצמך על משהו, כשזה בא מכל הכיוונים האלה, כולם זה השתקפויות שלנו, של משהו שמתחולל בפנים וצריך, זה הזמן שלו בתהליך של הצמיחה רוחנית שעבורה הגענו, שצריך לטפל בו עכשיו. אז כשבן אדם קודם כל לוקח אחריות ומפסיק להאשים אנשים אחרים, ואומר, אוקיי, אם כל העולם כועס עליי, זה שיקוף שלי, זה אומר שאני כועס על עצמי על משהו, ומתחיל לחפש מה זה הדבר הזה. עכשיו לפעמים הוא לא יודע לעשות את זה לבד, לפעמים זה תהליך, לפחות כמה פעמים להבין איך מפענחים את הדבר הזה. אבל אתן לך דוגמה, אם למשל מגיעה אליי מישהי שהיא מספרת לי כזה דבר, ואני שואלת אותה על מה את כועסת על עצמך, והיא אומרת לי, מה את מדברת? זה לא קשור אליי, כאילו אני מספרת לך שכעסו עליי, כאילו, ואני לא מבינה למה. אז אני אומרת, תקשיבי, אם זו וזו וזה וזה כעסו עלייך, הם כולם באים עכשיו להצביע לך על איזושהי נקודה, שעכשיו זה העת לטפל בה, והיא קשורה בכעס עצמי, הם משקפים לך את זה. ואז כשהיא מסירה התנגדות, וזה מה שחשוב פה בתהליך הזה, שנייה. כי הם מתנגדים כשאת אומרת להם את זה? לפעמים כן, לפעמים זה מכעיס אותם, כי אם עכשיו הם עסוקים שחמתם לא בסדר כי היא תקפה אותם, והנהג בכביש היה מעצבן, והמורה של הילד לא הרגיזה אותם, אז הם עסוקים בהם באופן אישי ועסוקים באירוע. אבל הם לא מבינים שלא, הבן אדם צריך לשחרר אותו, את המורה, את הגננת, את הנהג, הם שליחים, הם באו להביא לך עכשיו משהו שאתה צריך לעבוד עליו. עכשיו, כשאני מקשה עליה ואני אומרת, תקשיבי, אנחנו יכולים לשבת עוד כמה דקות עד שאת תתמסרי ותביני שיש פה משהו שמדבר אלייך, לפנימיות שלך. ואז אנחנו מוצאים שאותה בחורה כבר לאורך שנים שמה את עצמה במקום אחרון, היא בייביסיטר לנכדים שלה, היא לא הולכת ללמוד קורסים שהיא שנים רוצה, היא לא הולכת לטיולים שהיא שנים רוצה להצטרף אליהם, היא הולכת כל לילה לישון כשהיא אומרת, אני מפספסת את החיים שלי, כולם, אני רצה שומרת על זה, עושה את הקניות לזה, הולכת לטפל באמא, הולכת לפה, הולכת לשם, אבל היא במקום אחרון, אצלה שום דבר לא זז. עכשיו, למה היא חווה את התסכול הזה? התסכול הזה, שהוא בא באמצעות של הכעסים שמופגנים כלפיה, זה מכוון כדי שהיא תרגיש איזושהי אי נוחות, והיא תתחיל לחפש משהו, היא תתחיל להבין שמשהו, זה מה שההדרכה שלנו הזה, מלאכים וישויות שעובדות איתנו, עושה לנו כשאנחנו סוטים מהנתיב שלנו, ואנחנו לא עובדים על הדברים שבאנו לעבוד עליהם. וכשמחפשים אותם נכון, ואז היא מזהה שזאת הסיבה, שהכעס העצמי הזה שלה, הוא מופגן כלפיה מאחרים, אז היא מבינה שהיא צריכה לעשות איזשהו שינוי, אז פתאום היא נרשמת לאיזשהו קורס, או שהיא הולכת לאיזשהו טיול, וברגע שהיא מתחילה את התנועה הזאת שמראה שהיא הבינה את המסר, והיא עובדת על עצמה, הרעשים שבחוץ מתחילים לשכוח, אפילו שזה לפני כן היה נראה לה דילמה מאוד גדולה, מריבה מאוד גדולה עם כל מיני גורמים, פתאום אין מריבה יותר, ואנשים אפילו מעבירים נושא, שוכחים, אפילו מתחילים לפרגן, כל הרעש יורד אוקטבה, כי הוא מילא את ייעודו, כל הרעש הזה נוצר, כדי שהיא תתרכז עכשיו במשימה העכשווית. עכשיו, מה שזה אומר, שכל השבוע שלנו, זה הלוז של הצמיחה הרוחנית שלנו, זאת אומרת, השיעורים שלנו, שזורים בתוך השבוע. כשמתאמן מגיע אליי... הצמיחה רוחנית, כן. לפי שפת הסתרים, בואי נראה אם הפנמתי את מה שאמרת, הקשבתי בשקיקה, את מדברת בצורה מאוד רעותה, אז קל גם להקשיב לך ברצף. בדרך כלל לא נתנת לדבר ככה הרבה זמן ברצף, כי אני נכנסת בין לבין, אבל פה חופשי את יכולה לדבר, את מעניינת. כן, אז אם אני מבינה נכון, בשביל להבין את שפת הסתרים, היקום, הישויות העליונות הגבוהות, באות לומר לי משהו, שזה בעצם הנשמה שלי. כן. יש לי מטרה כאן. אם אני עושה דברים אחרים שהם לא המטרה שלי, הדברים לא יעברו חלק. נכון. יהיו לי התנגדויות. נכון. אוקיי? עכשיו, זה רפלקטיבי, כי איך שאני מתייחסת, ככה אני מקבלת, נכון? זה גירוי תגובה, יחס גורל ליחס, דומה מושך דומה, כל המשפטים האלה באותו אזור, כן, הם די מסבירים את מה שאני מתכוונת. אז כשאני נמצאת בווייב שלילי, לא בסנטר שלי, לא בייעוד המדויק שהנשמה שלי יש לה תפקיד בעולם, וזה מה שבאתי לעשות, הדברים חורקים.
ואני מתוסכלת, ואני צריכה ללמוד מכל דבר כזה, מה הוא מלמד אותי, מה הוא משקף לי, וההתפתחות הרוחנית, אם אני אסכם עכשיו בשורה אחת, ומכל דבר שמגיע אליי, כל חוויה, התרחשות, אמירה, רגש, אני בעצם צריכה להיות סוג של בלש, נכון. ולחפש את המשמעות מאחוריה, נכון. את הנסתר. כן. עכשיו, זה מאוד מאוד קשה לחשוב ככה, זה... כן, אבל... ובן אדם, אני מנסה לדמיין את עצמי, כל הזמן אומרת, אז מה זה אומר? אז מה זה אומר? אז מה זה בא להגיד לי? זה קצת לא אותנטי. אז אני אגיד לך ככה. צריכה לחשוב בדואליות, בדו-קוטביות. אז אני, בתור מי שמלמדת את זה היום, ומראה את זה כל יום, כל היום, בכל מיני מגוון של נושאים מטורף, וכל הזמן מרתק אותי החוכמה שיש בזה, אני ככה התחלתי את הדרך שלי. חברה טובה שלי, נגיד היה נכנס מישהו למשרד, עבדתי בהסתדרות, הייתי אומרת לה, מעניין למה הוא אמר את זה עכשיו, למה זה קשור, מה זה בא להגיד לנו? זה הייתה אומרת לי, רונית, אי אפשר ככה כל היום, תנוחי קצת, הוא אמר, כי בא לו להגיד, תשחררי, כן, אבל את יודעת, אבל זה מה שיצר את המקצוע הזה שלי, שהוא מרתק, כי מצד שני, זה כזה מדהים שהיקום מדבר איתנו כל הזמן, גם לא באמצעות אנשים, גם באמצעות אירועים, גם באמצעות משהו שקרה עכשיו עם הקומקום החשמלי, משהו שקרה עכשיו בטלוויזיה, משהו שקרה עם כוסות שעפו, לא יודעת, את לא מבינה באיזה גאוניות תשובות לשאלות שאנחנו מעלים בתוכנו, דילמות אישיות אפילו. את קמה בבוקר עם איזו שאלה, אם לעשות ככה או לעשות ככה, ופתאום איזה משהו בבית, אירוע שאת היית עדה לו, נתן תשובה. ומי שלומד לראות את ההקשרים האלה, מבין עד כמה העולם שמולנו, זה לא משהו דומם, זה אנרגיה מטרפת שמדברת איתנו כל הזמן. ואני מבחינתי, מרגע שהתחלתי ללמוד את זה, כשהתחלתי ללמוד את זה, העולם הפך ברגע אחד משחור לבן לצבעוני מבחינתי. זה מדהים, ההקשרים מטורף. אני אתן לך דוגמה מעניינת. כשהייתה מלחמת לבנון השנייה, אנחנו התגוררנו במעלות. ואת יודעת, טילים עפו מכל הכיוונים, ובמעלות לא הופעלו האזעקות, כי כל הטילים שעפו לכיוון הארץ, באו מהאזור שלנו. אז פשוט לקחנו את הילדים מזוודות, והיינו כמעט חודש וחצי מחוץ לבית בכמה תחנות, ונסענו למלון מטרופוליטן בתל אביב, והייתה לנו וילה מהממת שם, על חצי דונם, יפהפייה מושקעת, והרכב שלי, הפרטי נשאר שם, נסענו עם הרכב של בעלי, ואנחנו עולים במעלית ככה במלון, ואני אומרת לבעלי, אז הייתי במעלות, התחילה הפתיחה של העולם הרוחני שלי, אני אומרת לבעלי, תקשיב, אנחנו כאילו פה בסדר, ברחנו והכל טוב ויפה, אבל כל הרכוש שלנו נמצא שמה, כאילו הבית שלנו והאוטו שלי, וכאילו בטיל אחד יכול, כאילו כל מה שיש לנו, וזה היה כזה, אנחנו עולים במעלית, אני זוכרת עצמי מחזיקה ככה את הידית של המזוודה, ואנחנו נכנסים לחדר, וממש, איך שאני נכנסת לחדר, יש תמונה, ואני ישר משאירה את המזוודה, הולכת לתמונה. בתמונה רואים וילה, מצוירת וילה, ומצוירים פעמונים, כאילו מפוזרים בדשא מסביב לווילה, פעמונים גדולים כאלה, ואני מסתכלת על הבית, ואני רואה שאין על הבית שום שריטה, אין איזה אזור שנשבר או ניזוק או לא יודעת מה, הפעמונים היה ברור לי שזה הטילים, היה ברור לי שזאת התשובה שההדרכה שלי נותנת לי על השאלה ששאלתי הרגע, מעניין מה יקרה עם הבית שלנו, כי גם לא ידענו מתי נחזור, ומה שכן ראו זה שהעשב צמח שם פרא, זאת אומרת העשב רואים שהוא לא מטופח, לא מטופל, והוא מגיע ככה עד גובה החלונות. אז בעלי ככה מסתכל עליי, איך שנכנסנו תקועה ככה מול התמונה, ואני אומרת לו, תקשיב, תראה איזה תשובה נתנו לי ההדרכה שלי, אז הוא אומר לי, מה? אני אומרת לו, מה שאלתי עכשיו במעלית? מעניין מה יקרה עם הרכוש שלנו, הבית שלנו, המעלית שלנו, תראה את התמונה הזאת, תראה איזה תשובה הם נותנים לי, תסתכל, אין שריטה על הבית, הבית שלם. וזה בדיוק מה שקרה, וזה לא היה טריוויאלי לקרות, כי בתים מעלינו ומתחתנו ניזוקו, בכביש ממולנו נפל נפל, רכב מלידינו נפגע, כאילו מעלות חטפה, אבל הבית שלנו נשאר שלם. עכשיו, מה שיפה בזה, זה שברגע שאני מבינה את התשובה, נגמרו השאלות שלי בעניין הזה, אני רגועה, כאילו מישהו חתם לי שהבית שלי שלם, וזה העניין, להבין את השפה הזאת ולהתייחס אליה כאילו מישהו דיבר איתך הרגע, כאילו מישהו אמר לך משהו שהוא אמת, וככל שאת נותנת מבט רציני לדברים, הם מגבירים את הקול שלהם, התשובות הופכות להיות עוד יותר חדות ועוד יותר ברורות, זה כמו שריר שאת מאמנת. יכול להיות אסוציאציות,
זה יכול להיות דמיונות שלך, זה יכול להיות סתם עשית חיבורים והקשרים. לא את כל יכולה דבר לבחור, יש בו תשובות ברורות. את יכולה לבחור לראות את זה ככה, אבל אם את מוצאת לאורך שנים שהדבר הזה משרת אותך והוא מדויק, ברמה של את יודעת, נגיד אם הילדים שלך נסעו עכשיו לאיזשהו מקום ויש איזשהו משהו ואת מקבלת איזושהי תשובה, שהוא היה במקום אחר עכשיו בדיוק שזה קרה, והדברים פשוט מוכיחים את עצמם. המון דוגמאות, כבר לא בחיים שלי, רק אני כבר שנתיים מנהלת קליניקה, אני כבר מתחילה לספור מאות מתאמנים, והדברים קורים אחד לאחד גם בחיים שלהם. זאת אומרת, השפה הזאת היא עוברת, אני מדביקה אותה לאנשים, ואנשים כותבים לי הודעות ומתקשרים אליי ואומרת, לא תאמיני, אני שאלתי את זה ופתאום זה קרה לי, וזה בתשובה מדויקת למה ששאלתי. אז הדבר הזה הוא פשוט מוכח. אז אם אני עכשיו אגלה את שפת הסתרים, ואני אתרגל את זה, ואני אלמד לחשוב במונחים האלה, ואני גם כמובן אהיה ערנית לכל האיתותים מסביבי. כן. איך אני אצליח ליצור לעצמי את נסיבות חיי, שעליהם אני חולמת? זאת אומרת... אז אני אגיד לך ככה. בין להכיר את התשובות ולקבל אותם, זה לא אומר שאני יוצרת לעצמי את הסביבה שלי. לדעת לקרוא את התשובות, זה לדעת להבין מה שהצד השני מדבר אלייך. עכשיו, לדעת לדבר אל הצד השני ולבקש ממנו ולייצר, זה השיח שלנו. אבל זה בדיוק שפה היא הדדית, היא לא רק מכיוון אחד לכיוון שני. אז הדרך ליצור מציאויות, זה טכניקה, שאפשר לתת לה כמה אסוציאציות שיסבירו לאנשים. יש כאלה שאומרים שזה כמו להזמין את המנה מהמלצר של החיים. זאת אומרת, כשאת הולכת למשל למסעדה, ואת רוצה להזמין מקרוני בולונז, אז את יושבת, אפילו לא באופן מודע, ברגע שאת בוחרת מהתפריט את המנה שלך, יש איזושהי תמונה שעוברת לך ככה בדמיון, של הפעם האחרונה שאכלת מקרוני בולונז, זה כאילו, זה לא במודע, אבל זה קורה לנו. היום כבר יש טאבלטים שאת רואה את התמונה מול הפנים, הם חוסכים לך את הדמיון. נכון, אבל לפני שזה היה התפריט הרגיל, זה משהו שקורה לנו באופן טבעי, את בא לך משהו, את אומרת, נגיד, אני רוצה לבשל עכשיו פסטה, או שאני רוצה זה, את רואה אותה, יש איזה שבריר שנייה שהדבר הזה עובר לך. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני, כשאנחנו מזמינים את המנה שלנו, אנחנו מאמינים שתכף היא תגיע לנו לשולחן. זאת אומרת, אין לנו ספקות שעכשיו הזמנו והמלצר ייפול והמנה שלנו לא תגיע, או שהמטבח פתאום יסתגר. זה ברור שהיא תגיע. זה ברור שהיא תגיע, יש לנו אמונה מוחלטת בדבר הזה. ודבר שלישי, אנחנו משחררים, אנחנו מדברים עם הבן אדם שיושב מולנו, אנחנו לא אומרים עכשיו, מעניין אם ישימו את המלח כמו שצריך, מעניין אם יחממו את זה כמו שצריך, אנחנו לא מתעסקים עם זה יותר, זהו. זה בדיוק המנגנונים, איך להזמין את המציאות לעצמנו. אנחנו צריכים לדמיין את זה, זאת אומרת, ממש, יש גם, אני אגיד, עיתויים ספציפיים שטוב לעשות את זה, שהם כאילו משפיעים יותר על התת מודע שלנו, התת מודע שלנו, מה שיושב שם, זה מה שממגנט את האירועים, אז מה שאנחנו מצליחים להשחיל לשם, יש זמנים שהם טובים לעשות את זה, אז לדמיין את זה, להאמין באמת שמה שאת עכשיו מבקשת, המשאת נפשך והדבר שאת עובדת עליו עכשיו, יש צד שני שמקשיב לך רוב קשב, יש אנרגיה שפועלת מולך, יש ישויות שמקשיבות לך, אז לדעת שמישהו כמו המלצר עכשיו שמע את מה שביקשת, והדבר השלישי זה לשחרר, באמונה שהדבר הזה נעשה, זאת אומרת, אם את אומרת, מעניין אם זה יבוא, מעניין אם זה יהיה לי, מעניין אם המקרוני בולונז יהיה לי תכף על השולחן, מעניין אם הוא יהיה, אנחנו לא עושים את זה, אותו דבר, את עשית עבודת דמיון כמו שצריך, את מאמינה בזה לגמרי, את משחררת, והעיתויים לעשות את זה, עכשיו אני אתן לך סתם דוגמה, למשל לפני שנה הקמתי פרויקט Head Start לספר הילדים שלי, אז את יודעת, ב-Head Start קוצבים זמן, זה בין 0 ל-90 יום, ומחליטים על סכום שרוצים לגייס, ואת יודעת שאנשים היום קשה להם לעשות לייק לפוסט, אז בטח להוציא 100 שקלים לספר, שזה העלות של הספר שלי, שהוא יחסית יקר לספר ילדים, אז זה לא דבר פשוט. כתבתי 45 ימים, וקבעתי סכום של 35,000 ש"ח. הגעתי ליותר מהסכום הזה, ב-45 ימים. הצלחתי לעמוד בפרויקט Head Start. איך עשיתי את זה? קודם כל, עשיתי לי לוח חזון, יש לי לוח שם, שכל פעם שאני רוצה לעשות משהו חדש, אני פשוט ממלאה אותו בכל סימני ההצלחה של הדבר הזה, כדי שישטוף לי את סימן הצלחה. למשל, מכתב שכותבים לי מחברת Head Start, אנחנו שמחים להודיעך כי הפרויקט חזון, את רואה כמו את החזון, את רואה את הדבר הזה מתרחש. אני עושה דברים פרקטיים, אני שמה תמונות של עצמי בשיא האושר שלי, עשינו אפילו כמו כתבה בעיתון שלי, והבת שלי הראה לי את הספר הזה, שלי ושלה, שאנחנו מצולמות, אחרי זה הוצאתי את כל הציורים האלה והדבקתי כתבות אמיתיות, כל דבר שהיה שם
פשוט התחלף לדבר האמיתי. אותו דבר הצלחתי לעשות כשלמדתי לימודי משפטים, אמרתי אני מכניסה את הרוח גם ללימודים, והחלטתי שאני רוצה סמסטר אחד הכל מאיות. עכשיו זה מקצועות שהם כל אחד עולם בפני עצמו, זה מקצועות מאוד קשים, הלימודים הם, יש לך בחנים, יש לך מבחנים, יש לך עבודות להגיש, להוציא סמסטר שלם מאיות, זה לא דבר טריוויאלי. אז שוב, אני רשמתי על הדופן של הספרים, של הקלאסרים 100, לקחתי את הדף הזה שאנחנו מקבלים ציון למבחן, בדיוק כמו שהוא הדפסתי אותו, רשמתי את הציון, את השם של המקצוע העתידי שאני לומדת בסמסטר הבא, איזה שם כמה מילים של המרצה, שמתי את זה בפתיח של כל קלאסר, כל פעם שפתחתי ראיתי את 100 הזה, מעבר לדמיון שאני מקבלת את הציון הזה ואני כולי שמחה, והשעות שעושים את זה, זה לפני השינה, זה שעה שבה התת מודע זה כמו מין חלון, הוא כאילו נפתח, אנחנו מכניסים לשם מה שמכניסים לשם, וכשאנחנו ישנים הדבר הזה פועל בכוח האנרציה, הוא כאילו מדפיס את עצמו לתוך התת מודע. אז כשאנחנו עושים פעולה חזרתית כזו, כן, כשאנחנו עושים פעולה חזרתית כזאת, ואנחנו באמת מכוונים לדבר הזה ומאוד רוצים שהוא יצליח, אז הדברים קורים, הם קורים בצורה מדהימה, וזה יכול לעבוד גם בתוך מערכות יחסים, על שאת רוצה לשנות התנהגות של מישהו כלפייך. או שאת רוצה לקבל איזה רגע, אני רוצה לשנות התנהגות של מישהו כלפיי, אז שעה לפני השינה, אני פשוט חוזרת לעצמי על המנטרות האלה, והוא משתנה? גם, ויש לזה עוד טכניקות. לא הבנתי, רגע, אני מדברת עם עצמי והוא משתנה? את יכולה לשנות את ההתנהגות שלו, אני אגיד לך איך זה עובד. קודם כל, יש לכל אחד מאיתנו אני גבוה, זאת אומרת נשמת על שמלווה כל אחד מאיתנו. עכשיו, שאת רוצה לסדר מערכת יחסים עם מישהו, באותה מידה גם הנשמת על של אותו מישהו רוצה, גם אם הוא כלפייך ברמה הארצית מאוד נותר ומאוד לא מתנהג איתך יפה והכל, האני העליון שלו כן היה רוצה שדברים יסתדרו. אז זה כאילו, זה ששני האני העליון של שנינו מצטוותים כשאת עושה עבודה כדי ליישר את ההדורים ביניכם. אבל אפשר לעשות גם עבודה אנרגטית. למשל, אני אומרת גם למתאמנים שלי, כשהם באים עם איזושהי דמות מהחיים שלהם, שיש להם בעיה מאוד קשה איתם, חמתם, בוס שלהם, ילד שלהם, לא יודעת מה, אני שואלת אותם, בשיא של הכעס, למה אתם מדמים את הבן אדם הזה? איך הוא נראה לכם? אז למשל, יכולה מתאמנת שלי להגיד, מבחינתי, אני רואה אותו כמו זאב שחושף שיניים, והוא עומד לקפוץ עליי, והוא כולו מזיל ריר, והוא כזה תוקפן, וככה אני רואה אותו. אני אומרת לה, אוקיי, אז עכשיו אם את רוצה להפוך אותו להיות משהו רגוע יותר, שלב, שיש לך דינמיקה נעימה איתו, כאילו איזה סמל את יכולה, איזה בעל חיים את יכולה לשנות אותו? ואז היא אומרת לי, הייתי מעדיפה חתול, כי אני אוהבת חתולים, וככה יש לי חתולים, והם מתלפפים עם הזנב שלהם בין הרגליים שלי, מחפשים חמימות, והם כאילו, הם בעל חיים שכאילו מסמל חביבות בעיניי. אז אני אומרת, טוב, אז עכשיו לפני השינה, כל פעם לפני שאת נרדמת, תראי את עצמך, מדמיינת את הזאב חושף השיניים הזה, וכאילו שאת מעבירה אותו והופכת אותו להיות חתול. עכשיו, התת מודע יודע שאותו זאב מקושר לאותו בן אדם. אם הייתי אומרת לה, לעשות את העבודה הזאת על הבן אדם שיש לה שם מולו כל מיני משקעים ודם רע, זה היה בעייתי, כי היא מכירה אותו ככה, זה דפוסים גבוהים, היא יודעת שקשה לשנות אותו, אבל עם הזאב אין לה עסק, היא לא מכירה אותו, אז אין לה בעיה להחליף לו את הדמות לחתול. ואז פתאום שבוע אחרי היא מגיעה אליי, והיא אומרת לי, תקשיבי, זה פשוט לא יאמן, בהתחלה שדיברת זה היה נראה לי שטות גמורה. כי זה באמת, זה נשמע הזוי, אני מסכימה שכל מי שעכשיו פעם ראשונה שומע את זה, יגיד לי, זה נשמע לא הגיוני. אני לא חושבת שזה שטות, אני מבינה מאוד את ההיגיון. כן, אני מבינה מאוד את הרציונל. אז היא מספרת לי שפתאום אותה דמות שהיא כל הזמן מאוד נוקשה, מאוד חדה, מאוד כאילו קווים, הכל כזה נראה כזה תקיף כלפיה ממנו, פתאום מציע לתת, פתאום אומר לה, תשמעי, נשארו לי 2 כרטיסים, אולי את רוצה, אין לי למי לתת, כל מיני דברים שאומרת, אני מכירה את הבן אדם 10 שנים, בחיים לא חוויתי התנהגות רכה כזו ממנו אליי. עכשיו, אפילו הוא לא מודע למה קרה לו השינוי הזה, אבל הוא מרגיש את זה, כי זאת עבודה אנרגטית, ואנחנו יצורים טלפתיים, 95% מהתקשורת בינינו בכלל לא מילולית, היא של טון, היא של תדר, היא של אנרגיה, היא של טלפתיה, היא של החיתוך דיבור, של מלא דברים, הדיבור עצמו הוא אחוז מאוד נמוך מהתקשורת, אז כשאנחנו כיצורים אנרגטיים מתחילים לדבר בשפה שלנו כיצורים אנרגטיים, אנחנו יכולים לחולל פלאות פה, והסידור של המערכות יחסים, בכלל בלי שהיית צריכה להסביר לו שום דבר, בכלל בלי להגיד לו שעשית העבודה הזאת, זה פשוט מדהים, את גם יכולה לסדר את היחסים איתו, וגם להבין ממנו איזה רמזים הוא נותן לך להתפתחות שלך, ולעבוד עליהם כדי להאיץ את עצמך. וואו, זה מדהים. אז אם עכשיו אני רוצה לקרב אליי מישהי,
שכנראה לא מדברת איתי מספיק זמן, לא יודעת מה הסיבות שלה ואין מושג למה. אני לא מתעסקת עכשיו בלמה וכאלה, אני פשוט מקרבת אותה אליי בדמיון שלי. או לא אותה, מישהי שהיא בדמותה. רגע, לפעמים... והיא תבוא אליי? רגע, שנייה, אני לא רוצה למהר להשיב, כי לפעמים מעגלים שלנו נסגרים עם אנשים ויש להם סיבה. זאת אומרת, ככל שאנחנו צומחים לדרגה הבאה שלנו, אנחנו לפעמים לא מתאימים כבר לאנשים שעשו איתנו דרך. הם כבר לא באותו תדר, אנחנו לא יכולים לתקשר באותה רמה, לא יכולים ללמוד אחד מהשני, כמו שאנחנו יכולים מהאדם הבא שנכון לנו להכניס עכשיו לחיים. יש כאלה שמלווים אותנו עשרות שנים, בני הזוג שלנו, ילדים שלנו, ההורים שלנו, יש חברים שהם לדווחים ארוכים, ויש חברים שהם לפרקי זמן, הכל מקוון נכון. זאת אומרת, את צריכה לשאול את עצמך, אם יש לך בה עוד עניין, אם את מרגישה, או שאת רוצה אותה בגלל שאת מרגישה שהיא, כאילו עשתה את ההפסקה של המערכת יחסים, ויש בך משהו שנעלב, או משהו שרוצה לתקן, כי זה לא ברור לך. השאלה מאיזה מקום זה בא, אם את מרגישה שאת אוהבת את הבן אדם, ושאת חושבת שאת יכולה להתערם ולתרום, והמערכת יחסים הזו יכולה לקום ולהיות, ושיש פה רק איזושהי אי הבנה, אז כן יש אפשרות לשנות את זה. את צריכה לשאול את עצמך את השאלות הנכונות, לא תמיד זה נכון לקרב אלינו אנשים שעשינו איתם דרך, לפעמים זה נכון לפנות להם את הקשר איתנו, כדי שהאדם הנכון ייכנס אליהם וכנ"ל לגבינו. אז זאת שאלה. ולגבי הקטע של נגעתי בעלבון, אני מאוד מאוד ממליצה, יש את 4 ההסכמות של דון מיגל רויס, שאני עובדת איתם המון עם אנשים, כי אלה 4 מדרגות רוחניות, שעוזרות לנו מאוד מאוד לדייק את עצמנו, ולהעלות את עצמנו במדרגה הרוחנית. אחד מהם זה לא לקחת דברים באופן אישי, זאת אומרת, למשל כזה דבר, אם מישהי הפסיקה מערכת יחסים איתנו, ואנחנו ישר רצים לקטע של עלבון, אני אומרת תמיד למתאמנים שלי, אם אתם מפרשים אירוע ברמה שלוקחת אתכם להיות מתוסכלים, עצובים, כועסים, נעלבים, אתם לא מפרשים אותו נכון, תחזרו לאירוע שוב. אין שום דבר בחיים שלנו שקורה לנו שנועד להנמיך אותנו, הכל נועד להצמיח. צריך פשוט לחפש את הדבר הזה ולא לוותר עליו. להגיד, גם אם אני לא מבין אותו היום, אני אבין אותו מחר, לא מחר, עוד שבוע. אני מסרב לפרש את הדבר הזה כמשהו שמקטין אותי או מחליש אותי. וכשהעיניים קרויות כל הזמן לחפש את המצמיח, התשובה מגיעה. אז לא לקחת דברים באופן אישי, כמו שנתתי את הדוגמה ההיא שמישהו כועס על האישה הזו שסיפרה שכולם כעסו עליה, אם הייתה מתעסקת עם האנשים שכעסו עליה, הייתה מפספסת את השיעור הזה של ללכת ולעשות דברים למען הצמיחה של עצמה. זה זמן מבוזבז, זה עיכוב בצמיחה שלנו כשאנחנו מתעסקים עם הבן אדם ומתעסקים עם הדבר. אז אחד השלבים בצמיחה רוחנית, זה לא לקחת עלבון אישי, לא לקחת להבין כל דבר מה הוא בא ללמד אותי. בדיוק, לחפש את המסר, מה הבן אדם הזה, רגע, הבן אדם הזה עכשיו צעק עליי, מה זה בא להגיד לי? מה אני צריך להבין מבין השורות? האם אני צריך להבין שאני עצמי צועק בכל מיני מקומות, ואולי אני צריך ללמוד שיח קצת יותר מכבד לאנשים? לפעמים זה שיקוף שבא להראות לנו את עצמנו. תמיד יש שם מסר שבא להראות לנו איך לפתח את עצמנו יותר, אבל זה מה שאנשים לא מבינים, והם עסוקים בסנאות אישיות ובכל מיני עלבונות. אז זאת מדרגה אחת. מדרגה שנייה זה לא להניח הנחות, שזה גם משהו שרוב האנושות נוטה לעשות. מישהו לא עונה לי לפלאפון, קצת לא בקצב שאני רגילה, אז ישר הוא לא סופר אותי, הוא לא מכבד אותי, הוא לא זה. יכולים לקרות מיליון דברים בצד השני שאין לנו מושג מהם. תמיד צריך לשפוט לכף זכות. ולהגיד, רגע, גם לפעמים, אם זה לא קרה עכשיו שהוא לא ענה עכשיו, אם הוא יענה בעוד שעה, יהיה לו יותר מידע שאני צריכה, מאשר אם הוא יענה עכשיו. אז הכל קורה נכון. אם אנחנו מאמינים שהכל קורה בטובתנו העליונה, יש משהו מאוד שנרגע בחיים שלנו. אז אנחנו לא בלחץ שדברים יקרו עכשיו ואתמול, וגם לא שהם יקרו באופן מסוים. לא תמיד אנחנו יודעים מה נכון לנו. אז יש איזשהו משהו שמאוד נרגש, שאת אומרת, אם זה לא קרה עכשיו ואני עשיתי את כל מה שיכולתי, זה לא נועד לקרות עכשיו, זה הכל קורה בטובתי העליונה. הדבר השלישי זה לעשות תמיד את המיטב, כי כשאנחנו למשל חותרים, נגיד, להתקבל לאיזושהי משרה, ואנחנו מבררים ומתכוננים לראיון, ועושים שיעורי בית, ועושים באמת את כל מה שאנחנו יכולים, ובסופו של דבר אנחנו לא מתקבלים למשרה הזאת. אם לא היינו עושים את המיטב, תמיד היה לנו את הספק שאולי אם היינו עושים ככה, זה היה, ואז אנחנו לא יודעים אם התפקיד הזה שלנו או לא שלנו. אבל אם אנחנו עושים את המיטב, אנחנו יכולים להיות רגועים, שאם זה לא קרה, לא נועד לנו, ואז לשחרר. יש פה איזה משהו שמאוד מנקה אותנו מייסורי מצפון, מתסכול, זה זמן מבוטל, חבל, כאילו חבל על כל הזמני האוויר האלה של העצב והתסכול. אני יכולה לתת דוגמה, זה דווקא מהכיוון של הילדים שלי.
כן. אני אימא ל3 בנים, וחלמתי על בת. חלמתי על בת כבר החל מהשלישי שנולד בן. איך שנולד בן, אמרתי, בשקיפות העורפית, ידעתי שזה בן, אמרתי לבעלי, טוב, תהיה לנו רביעית. לפני ההיריון הרביעי, מה לא עשיתי? זקיקים ובדיקות דם, והרבה סבבים שלמים לזהות מתי הביוץ, מתי הזמן הנכון, מתי זה בת, מתי זה בן. חוץ מלשאוב ולשים את זה במבחנה, ניסיתי הכל. וכל פעם שניסיתי בת, לא נקלט. ואני נקלטת בדרך כלל בניסיון הראשון. ואת בשלישי אמרת שיהיה לך בן רביעי. בשלישי אמרתי, אני רוצה בת, אז יהיה ניסיון רביעי לבת. אוקיי. אני אימא ל4 בנים, כי אחרי כל הניסיונות שלי, לא הצלחתי להביא את הבת, ובסוף זנחתי לחלוטין את כל הספירות, ואת כל הדברים שאומרים לך לעשות, ואמרתי, שחררתי את זה. ונכנסתי להיריון, ומשהו בתוכי, ידע שזה בן, ובאמת זה בן. אתה הרופא המעצבן, אומר לך בשקיפות עורפית, את אומרת לו, נו, מה זה? מה הוא אומר לי? 90% בן. תגיד 50, תגיד 70, למה 90% בן? 90% בן. ואני כזה אומרת לעצמי, טוב, זה הגורל שלי, להיות אימא לבנים. אימא ל4 בנים, זה מה שכנראה, זה מה שכתוב היה לי, אני לא כזאת דתייה, ואני לא כזאת רוחנית, ואני לא כזאת מאמינה, אבל הנה, לדוגמה. אז אני אומרת, ניסיתי, הדבר הזה, כל מה שיכולתי. הדבר הזה, אכלתי רק דברים בחמיצות מסוימת, באמת, באמת, באמת שהשתדלתי. תקשיבי, זה מה ששאלת אותי לפני השידור על הסכמים קרמטיים, את כבר רקמת את בואם לפה, זה משהו מוסכם עלייך מלכתחילה, זה משהו שאי אפשר להתווכח איתו, הישויות האלה, הנשמות האלה שבאו להיות הילדים שלך, הם נשמות שנבחרו, יש לכם דרך משותפת לעשות, סביר מאוד להניח שכבר הייתם בגלגולים קודמים גם ביחד, בכל מיני וריאציות למיניהם, הם ההורים שלך, כל מיני מצבים שונים ומשונים. אני לא יכולה לדמיין את הילדים שלי, ההורים שלי. מה? אני לא יכולה לדמיין את הילדים שלי, ההורים שלי. אז אני למשל, כשעשיתי את קורס שחזור גלגולים, בהמון התנסויות, גיליתי את הבת הקטנה שלי, שהיא הייתה אימא שלי בהמון גלגולים, והרבה פעמים גם בחיים האלה יש לה כל מיני אמירות, או כאילו יציאות כאלה, כמו שאימא רוצה לחנך את הבת שלה, ואני כל פעם אנחנו צוחקות שתינו, אני אומרת לה, מאמילה, בגלגול הזה אני האימא, אז תשמרי על המקום שלך. אז אנחנו נוטים גם לסוף בחיים שלנו דמויות שהיה לנו טוב לעבוד איתם. זאת אומרת שבתוך מערכות היחסים שלהם הייתה דינמיקה מאוד טובה שעזרה לנו להצמיח הדדית אחד את השני, באמת לבחור את השיעורים הנכונים, להביא את המסרים הנכונים שהצד השני יבין מה הוא נועד לבחור, וכשאנחנו מצליחים להשיג הישגים בגלגולים קודמים, אנחנו נוטים לבחור את אותם דמויות שוב ושוב. אתה היית אבא שלי פעם שעברה, שצמחתי איתך טוב. במסעדה שוב ושוב, לא ליפול על מנה חדשה. אנחנו גם מחליפים, יש גם אחרים, אבל אלה שקרובים מאוד אלינו, בדרך כלל כאלה שכבר היו איתנו. לגבי צמיחה רוחנית ששאלת אותי, המטרה כאילו הסופית שלה, למה אנחנו בכלל באים לפה? קודם כל אני אגיד לך ככה, יש אנרגיה מדהימה, שמשכפלת את עצמה, שהיא מלאת אהבה והכלה וחמלה ונתינה וקבלה ויצירתיות מטורפת וססגונית, שהדרך שלה לחוות את עצמה, זה פשוט לחלק את עצמה לשלל ישויות, לצומח, לחי, לדומם לבני אדם, ודרכם לחוות את פניה. זאת אומרת, אנחנו באיזשהו מובן, האנרגיה הזו, הבורא מתגלם בתוך כל אחד מאיתנו, מצטמצם לתוכנו, והוא חווה דרך הבחירות שלנו עוד סוג של תפיסה של עצמו. עכשיו, למה יש לנו ייעוד? כי כשאנחנו באים ועושים את מה שנועדנו לעשות פה, שבדרך כלל זה תמיד משהו שירותי, זאת אומרת, נגיד, אדם לומד לצייר כדי לשמח את האנשים האחרים בציורים שלו, אישה באה לשיר כדי לשמח את הקהל בשירה שלה, הטבע מלמד אותנו את זה, האגם נותן מים לאחרים לשתות, השמש מאירה את העולם, הפרח מפיק ריח כדי שאחרים ייהנו ממנו, הכל נועד למען הכלל. אז כשאדם דורך ממש על המסלול של הייעוד שלו, הוא קודם כל שר את שירת חייו, הוא מגיע לחוות את האושר העילאי שלו, זה הדיוק הכי גדול, כאילו הוא נכנס בול לתוך המשבצת שלו, וכשהוא עושה את זה, אז גם כל מי שנמצא איתו בהסכמים קרמטיים, כל מי שבא איתו בדינמיקה, נהנה ממנו במקסימום, מקבל ממנו את מה שהוא נועד לקבל ממנו.
אז כשאנחנו באים ועושים את המדויק שלנו, אנחנו גם מצליחים להשיג את ההישגים שרצינו, את הבחירות הרוחניות הגבוהות בתוך המבחנים שלנו, ואז כשאנחנו מצליחים לעשות את זה פה, אנחנו עוברים לעולמות של מעלה, למקומות יותר גבוהים. זה מתואר בכל הספרות הרוחנית, במסע של נשמות, בגורלן של נשמות של דוקטור מייקל ניוטון, כל הספרים שמדברים על החיים שמעבר לגלגולים, על הגלגולים ועל מה שקורה שם, אז הם מדברים על זה שהכמיהה של כל הנשמות זה להגיע כמה שיותר קרוב לשכינה, כאילו הקפיצות מדרגה האלו מאפשרות לנו להגיע קרוב יותר לאנרגיה שממנה נוצקנו כולנו, שזה מתואר כחוויית האושר האולטימטיבית, כאילו אין מילים ארציות שיכולות לתאר את האושר שנחווה, כאשר נשמה מצליחה לעלות מדרגות למעלה, והדרך להצליח לעשות את הקפיצות האלה, היא לא שם, היא דרך כדור הארץ, דרך המבחנים שזורים בתוך מערכות היחסים שלנו, והבחירות שלנו בתוכם, אין דרך אחרת, יש אפשרות להתגלם בכוכבים אחרים אגב, אבל הכדור הכי קשוח זה כדור הארץ, הוא מאפשר הוא נותן, יש בו כאילו את כל החוויות הכאב הכי גדולות, אבל מצד שני גם את האפשרות לצמיחה הכי גדולה. אז הנשמות כולן בוחרות להגיע לפה ביודעין, הן בוחרות את כל השותפים הקרמטיים שלהם, הם בוחרים את כל הנקודות המרכזיות שאותן הם צריכים לצלוח בתוך המסע הייחודי שלהם, אבל יש להם גם מצד שני המון המון בחירה, וכדור הארץ זה מעוז הבחירה החופשית, יש לנו המון בחירה, יש לנו כאילו מגוון ענק של הסתברויות מכל בחירה שאנחנו בוחרים, אבל המשחק לדייק כאילו כמה שיותר לתוך המסלול שלנו, נעשה בדיוק כמו משחק החם קר שהיינו ילדים קטנים, כשאת קרובה לדבר הנכון, אז כולם אומרים לך, מתחמם, כשאת מתרחקת קר, בדיוק. אז זה בדיוק שאנחנו סובלים, כשהמתאמנים מגיעים, כשהם מתוסכלים, שכואב להם, שהם בשיא של הכאב שלהם. הם רחוק מהייעוד. אז הם רחוקים, זה הקר הזה, אתה רחוק. ההדרכה דואגת שיכאב לנו, לא כי היא לא אוהבת אותנו, כי היא יודעת שאנחנו פועלים פה בשכחה מוחלטת, אנחנו לא יודעים בדיוק מה באנו לעשות, אנחנו מגששים באפלה, אנחנו טועים, אנחנו עושים בחירות לא נכונות, ואנחנו מבזבזים זמן, אנחנו מפספסים את הצמיחה. אז כשהם רוצים לעזור לנו, וזאת אגב, הנשמות שמלוות אותנו, זה נשמות שכבר סיימו התגלמות בגוף פיזי, הם כבר עשו את המסלול הזה. עכשיו המסע שלהם זה להצטוות לאנשים בגוף פיזי, ולעזור להם לדייק את הבחירות שלהם. זאת אומרת, ככל שמצליחים להעביר לנו רמזים שאנחנו נבין ונדייק איתם, הם מצליחים במשימות שלהם, אז יש להם פה חתירה משותפת להצליח. לכן ההאזנה לסימנים... יש פה מטרה קבוצתית. בדיוק, ולכן כשאנחנו שומעים את הסימנים ומבינים אותם, שם יש פליקלקים באוויר מזה שסוף סוף הנה בן אנוש לא הולך טבולה ראסה בתוך הג'יבריש הזה, אלא הוא מבין סוף סוף מה מדברים אליו. אז יש פה המון יופי, וכשלומדים את זה, אז פתאום אתה בוחר בחירות שמכבדות אותך, ואתה גם לומד, קודם כל, לאהוב את עצמך. זה הכל מתחיל משם, אנשים לא יודעים לאהוב את עצמם. הם לא מבינים את הערך של עצמם, הם לא מבינים כמה הם מיוחדים, הם לא מבינים כמה... זה הכלל הרביעי, כי אמרת שהשלישי זה לעשות את המקסימום הכי טוב שאת יכולה. לא, הרביעי זה תואר המילה, זה בארבע הסכמות של דון מיגל רויס. תואר המילה זה לשמור על הלימה בין מה שאתה חושב, בין מה שאתה אומר ומה שאתה עושה. זאת אומרת שאם את אומרת, סתם, את מגדלת את הבן שלך ואת רוצה שהוא ילמד, שהוא יהיה משכיל, שהוא יקרא ספרים. ואת אומרת לו, אני לא רואה אותך עם ספר, תיקח ספר ליד, זה חשוב שתיקח ספר. אבל הילד הזה אף פעם לא ראה אותך לוקחת ספר ליד, זאת אומרת, אף פעם הוא לא ראה באקראי אפילו שאת מתעסקת עם ספרים. אז הוא לעולם לא ילמד את זה, ואת לא משמרת את תואר המילה, את אומרת משהו שאת לא מבטא אותו, אין הלימה בין המחשבה, המעשה והמילה שלך. וזה גם אם את רואה מישהי, והיא לובשת איזשהו משהו שהוא נראה לך שלא מחמיא לה, וקבוצה שלמה אומרת, וואי, איזה יפה לך. אל תגידי שיפה לך, את לא צריכה להגיד שיפה לך, תגידי מה שאת מאמינה בו. הדיוק הזה של להגיד רק את מה שאת מרגישה באמת, ולעשות רק את מה שאת רוצה באמת, זה משהו שמגביע, זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה, מאוד שאיתה אפשר לצמוח. להיות נאמנה לעצמי, לדעותיי ולמילותיי, זה מה שאת אומרת, שהכל יהיה ביחד, שלא יהיה קונפליקט. כן, וגם לדייק עם עצמך, זאת אומרת שיש לך בחירה בינך לבין משהו שהילד שלך רוצה. ואת כל הזמן בוחרת בילד ואת מבטלת את עצמך, אז את גם חוטאת לו, כי את מונעת ממנו לעבור מבחנים שהוא צריך להתמודד איתם, ואת מתעלמת מהבריאה שאת, כי אלוהים נמצא בתוכך כמו שהוא נמצא בתוכו, ולהעדיף בריאה אחרת עלייך זה לא נכון, הרבה אנשים אומרים, אני לא אוהבת עצמי כי זה מרגיש לי אגואיסטי, אבל אני לא מדברת מהמקום הזה, אהבה לעצמך זה לשמוע
את נהיות ליבך, אם משהו מבפנים מקנן, שאתה רוצה לעשות משהו, שנכון לך לעשות משהו, תקשיב לזה, ההדרכה מדברת דרך הצלילים הפנימיים שלנו, היא מדברת איתנו, היא מנחה אותנו כל הזמן. אם את אומרת, סתם למשל, עכשיו, את צריכה להתקשר למישהו, לעשות משהו למען מישהו, ואת מאוד צמאה, את רוצה לשתות, או שאת רוצה, זה משהו שהוא דחוף לך. הנה, אני מדברת על זה ובדיוק. אז את אומרת, לא, אני לא אשתה, אני קודם מתקשר אליו, ואז את מדברת איתו ואת נחנקת. ואת נחנקת לא בגלל שאת לא שתית, את נחנקת כי ההדרכה אומרת לך, תכבדי את הרצון הנשמתי שלך קודם, תשתי רגע, ותלכי תדברי. אז זה כאילו דוגמה קטנה, אבל זה בא בדברים הרבה יותר גדולים, שאנשים מבטלים את עצמם לגמרי למען מישהו אחר, והם לא מבינים, והרבה זה קורה לאמהות עם הילדים שלהם, שמרגישות שאם הם יעשו למען עצמם ולא למען הילד, הם אמהות לא טובות, אבל הרבה פעמים אומרים, אמא מאושרת בית מאושר, אמא צריכה כאישה, כאדם, לשמוע לעצמה, לעשות לעצמה גם זמנים של לנקות את הראש, של לטפח את הנשמה שלה, של לתת לעצמה אוויר, כי אמא שכל הזמן נמצאת במרוץ וכל הזמן לרצות את כל העולם, הם לא מרוצים ממנה והיא לא מרוצה מעצמה. והדיוק הזה לעצמך מדייק אותך לאחרים בצורה אבסולוטית. אני מאוד מאמינה במה שאמרת, אמא מאושרת בית מאושר, כל פעם שמתקשרת אל האישה אחרי גירושים, והיא רוצה לטפל בילדים שלה כי הם מראים סימני רגרסיה או כל בעיה רגשית אצלם, אני אומרת לה, מה איתך? ואיפה את? עברת עכשיו תקופה מאוד קשה, משבר גדול. אז היא אומרת לי, לא, אני אסתדר, אני גדולה, אני בסדר, אני אמרתי לה, ואת יודעת, הם לא יסתדרו, אם את לא תסתדרי. הם רואים אותך, הם מרגישים אותך, הם שומעים אותך, וגם אם הם לא מבינים מה את אומרת, נגיד הם קטנים מדי, אוקיי? מספיק האנרגיות שלך, זה עובר עליהם, זה חודר. הילדים שלך מרגישים אותך בלי מילים, ואני מסבירה לה שעד שהיא לא תגיע לסנטר שלה, שום דבר אצלם לא יסתדר. אז אני אומרת את אותם דברים, רק אני אומרת אותם בצורה אחרת. הילדים שלה... בשפה יותר רוחנית. לא, הילדים שלה באים להראות לה בדיוק על מה היא צריכה לעבוד על עצמה. אם הילדים שלה רוקים ברגליים והם כאילו באיזשהו בלבלה כזו עם עצמם, יש משהו אצלה שהיא צריכה ללכת אולי לפסיכולוג, או ללכת ליישר לעצמה את הראש, או ללכת להקשיב רגע לעצמה, כי כל מה שהם משקפים לה זה בדיוק הנקודות שהיא צריכה לעבוד על עצמה בהן. כולנו, כמו שאמרתי כבר בהתחלה, הם שיקופים שלנו, הם המראות שלנו. אז יש גם עוד משהו שאני מלמדת באימונים שלי, שנקרא מעגל הליבה. שתמיד יש לנו דילמות בין לבחור ביני לבין אדם אחר, מבחינת האינטרסים של כל אחד, כשדברים באים אחד על חשבון השני, למשל, סתם מתאמנת שלי מספרת לי, שיש לה איזושהי תורנות בעבודה, ומאוד לחוץ עכשיו בעבודה, וזה לא נעים להיעדר מתורנויות, ומצד שני הבן שלה כבר חולה כמה ימים. אז כשאת מסדרת לעצמך את מעגל הליבה, זה אומר, את במרכז, את בסנטר, מסביב הילדים שלך, מסביב ההורים שלך, מסביב חברים, או מקום עבודה, לפי הסדר שנכון לך. ואז כשיש מישהו, שלמשל לבחור עכשיו בין הילד שלה לבין מקום העבודה, אז ברור שהיא תבחר בילד שלה, כי היא בחרה אמנם בילד שלה, אבל היו לה נקיפות מצפון, והנקיפות מצפון משתקפות לצד השני. זאת אומרת, מקום העבודה, שהוא לא ירגיש שיש שלמות בהחלטה שלה, ללכת עם הבן שלה ולטפל בו, אז הם ישבו עליה ויגידו, את לא בסדר, את פספסת פה תורנות, אנשים שילמו על זה בגללך וכאלה. אבל אם הם יחושו את השלמות בהחלטה שלה, כי היא תפעל מתוך מעגל הליבה, זאת אומרת, היא יודעת שהילד הוא קודם למקום העבודה, והיא בוחרת לטפל בילד שלה, והיא שלמה עם זה, אף אחד לא יעז להגיד לה מילה. כשאנחנו מקבלים ריקושטים מבחוץ, זה תמיד כי זה משתקף למשהו לא שלם אצלנו. כשאנחנו מנקים את זה, אף אחד לא יגיד לנו שום דבר. אף אחד בחיים לא יגיד לך משהו שאת לא נראית טוב, או שאת לא מתנהגת יפה, או שאת לא עושה משהו, אם את עצמך לא חושבת בסתר לבבך את המחשבה הזו. כי אחרת אין לזה לאן להתמגנט, זה לא קיים, זה לא יכול להיות מובן. זה גם המשמעות של טלפתיה, שכשאני חושבת עלייך, את חושבת עליי, אני מזמינה אותך אליי? גם. טלפתיה קיימת בין כל סוגי האנשים, או רק בין שניים שיש ביניהם קשר מיוחד? זה כמו שריר שמאמנים אותו, אנחנו יצורים טלפתיים, בבסיס אנחנו כולנו כאלה, אנחנו כולנו מתקשרים, אנחנו כולנו יצורים אנרגטיים, אנחנו רוחניים כולנו, יש לנו המון יכולות, אנחנו קוסמים,
אנחנו כל כך הרבה יכולים לשנות בחיים שלנו, בחיים של הקרובים לנו, אנחנו יכולים לרפא ממחלות חשוכות מרפא, אנחנו יכולים לעשות דברים מדהימים, אנחנו פשוט באנו לפה עם שרביטי קסמים, ואף אחד לא גילה לנו שאנחנו קוסמים, אין לנו חוברת הפעלה, אף אחד לא אומר לנו שהדברים האלה היכולות שתמונים בנו, הם יכולים לחולל כאלה פלאים, ואנחנו חיים את החיים שלנו, פעם מצליח, פעם לא מצליח, אומרים, גם תרנגולת עיוורת בסוף תופסת גרגיר, אנחנו מצליחים פה ושם, אבל אם אנחנו יודעים איך לעבוד עם זה, אנחנו יכולים להצליח הרבה יותר, ואנחנו יכולים לסדר לעצמנו חיים שהם צמיחה בדרך השמחה, אנחנו לא צריכים לצמוח בדרך הכאב, זה לא חובה, אנחנו פשוט מעתיקים, אנחנו רואים מה שיש מסביב, ואנחנו כמובן לא בצורה מודעת, אנחנו רואים שלמשל סתם, אנשים בגילאי 70, אני אומרת את זה גם להורים שלי שיהיו בריאים, אתם רואים כל מיני חברים שפתאום חולים, פתאום נפטרים, פתאום זה, וצאת בסתר לבבם, אנשים אומרים, וואי, אני מגיע לגיל הזה, עוד תכף זה מגיע אליי, אני אומרת, לא, זה ממש לא צריך להיות ככה, אין לך מה להסתכל על מישהו אחר, כל אחד יש לו את המסע שלו, אתה קוסם בפני עצמך, תיצור לך את החיים שלך, תחליט שאתה חי פה עד גיל 90 ומשהו, תיקח את עצמך לשם אם אתה תאמין בזה, זה בידיים שלנו, אנחנו לא מוגבלים. סיכום ביניים לקראת סוף, כי נשארו לנו 10 דקות, ופה אני גם רוצה להשקיע בספרים שלך. אז אני רוצה לעשות סיכום של מה שאני הבנתי ממך עד עכשיו. אנחנו יכולים לברוא לעצמנו את המציאות שלנו, כי שפת הסתרים היא הדדית. אם אני יודעת לפענח את הסימנים שמסביבי, ולקבל תשובות, להיות שלמה ורגועה עם עצמי, לשדר לסביבה, שאני יודעת מה קורה, בעצם הדברים חוזרים אליי, כי זה תגובתי. עכשיו, אמרת גם, שיש הבדל בין לקרוא את השפה לבין להשפיע על השפה. אם אני רוצה לייצר לעצמי את נסיבות החיים שאני חולמת עליהם, כמו שאמרת, לוח שם עם חזון, עם תמונות, מה הולך לקרות בסוף הדרך, איך אני הולכת להצליח, 100, 100, 100, הנה הספר שלי מתפרסם, הנה פה אני עם הבת שלי קוראת, כל הדברים האלה. אז בעצם לשים תמונת חזון, חלומית ככל שתהיה זה בסדר, אבל אם היא לא תהיה, לא נשאף לשם, והאנרגיה שלנו לא תתכוון לשם. אז בעצם את אומרת, הרבה מאיתנו זה אנרגיה, זה כוונה, זה מילים שאנחנו מוציאים, וזה מעשים שאנחנו עושים, וצריכה להיות הלימה בין כל אלו, נניח שלושתם, וזה מתחבר לעשות את הכי טוב שאת יכולה, לפי הכוונה, לפי החזון, לפי החלום, לקרוא את המסרים בדרך, להנדס אותם, למחשבות שלי, ולהאמין בצדקתי, לעשות את הכי טוב שאפשר, ולשחרר, השתמשת גם בכלי הזה, שברגע שאני יודעת שהבית שלי לא נהרס, נרגעתי, שחררתי את המחשבות הנוראיות, ומה אם, ומה קרה, ומה אם, ומה יהיה, נרגעתי. ברגע שנרגעתי, אני בעצם משדרת אנרגיה חיובית, והאנרגיה הזאת, עם האני הגבוה שלי, והישויות הגבוהות של האני הגבוה של מי שלידי, בעצם מתחברות ומסדרות לי את הסביבה, שיהיה לי חלק, שיהיה לי מה שאני רוצה, כי נרגעתי, שחררתי, אני עושה את הכי טוב שלי, בכוונה הכי טובה, בדרך כלל גם עם עבודה טובה כלפי השאר, איך אמרת שלכל דבר יש תפקיד שהוא שירותי, שהוא בא לתרום לסביבתו, כמו פרח שהוא מפיץ ריח לסביבה, אז נניח את מטפלת, את באה לעשות טוב לאנשים אחרים שבאים אלייך עם איזשהו משבר. אז בעצם התפקיד שלך הוא להעביר אותם את המשבר, בזה שעשית טוב להם והשפעת עליהם, את התפתחת רוחנית. נכון, זה תמיד הדדי, זה תמיד הדדי. העניין הוא שמי שלא מבין את השפה הזאת, ולא חושב את דפוסי החשיבה האלה, ולא מאמין את האמונה הזאת, אומר הכל חרטה. בסדר, בגלל זה 13 מהאוכלוסייה, כל הזמן בצרות ובלופים בתוך הבעיות שלהם, ואומרים שדברים תמיד חוזרים. אדם שלא מצליח להתפרנס, ושכל כן, אבל יש פה גם חשיבה קצת נאיבית ופסיבית, שאת אומרת, הכל יסתדר מעצמו. אני אהיה טובה, אני אהיה רגועה, אני אהיה שקטה, דברים יסתדרו לבד. את לא נוקטת פעולה. את מחכה שדברים יסתדרו מעצמם, וזה לא ככה. אמרתי לך, תעשי את המיטב, כשאני הפעלתי את פרויקט ההדסטארט, או כשאני רציתי מאיות, אני לא ישבתי רגל על רגל והמאיות הגיעו, אני למדתי למבחנים, בשיווק של הספר, אני יצאתי מגדרי ועשיתי את כל הפעולות שרק אפשר, אני רק אומרת שחייבת להיות כוונה, את לא יכולה לא לעשות רק פרקטי ולא להאמין, להגיד אני מלא טוטו ואני כאילו לעשות, אבל אני לא באמת מאמין שאני אזכה, זה צריך להיות שילוב. אגב, אני רוצה להגיד לך למשל, תקחי שני אנשים שהם חולי סרטן,
אחד, שכל הזמן יהיה עסוק אני מכיר, קראתי את זה, ואני יודע בדיוק איך ההידרדרות הזאת קורית, ומה השלבים הבאים, ומה זה, והוא חי בתוך המחשבות האלה, זה חומר הגלם שהוא שולח ליקום, ומזה ייווצרו האירועים הבאים שלו. אדם אחר שנמצא באותה הבחנה רפואית, ואומר, אני רואה את עצמי עוד שנה בטיול בחול, אני רואה את עצמי שם, אני רואה את עצמי שם, הוא ייקח את עצמו לשם. תקשיבי, אני באה מסיפור חיים, שאגב, כל התורה הזאת, זה מלמידה מהתבוננות באמי, שהיא חולת סרטן כמעט 40 שנה, וואו. כן, היא הצליחה לעשות משהו שהוא באמת, איזה גידולים אמירים אגרסיביים שהיו בשלפוחית השתן, ברמה שכל 3 חודשים היא עברה ניתוח, לאורך שנים, והדרך הסתכלות שלה, ההסתכלות על עצמה כאדם בריא, אף פעם לא ראינו תרופות בבית, אף פעם לא שמענו שכואב, תמיד מוזיקה, תמיד לבושה ומאופרת, יוצאת לניתוחים שלה כאילו שהיא הולכת לאיזה אירוע, היא אומרת, אני הולכת, עושים לי כמה תיקונים ואני חוזרת כמו חדשה. את לא מבינה כמה ראיתי את זה מול העיניים שלי לאורך כל הילדות שלי, זה פשוט קסום, ההסתכלות על עצמך כאדם בריא, ולא ליפול לתמונות שכולם אומרים לך, אוי, מסכנה, היא אף פעם לא השתתפה במעגלים כאלה של תמיכה, היא לא ביקשה שום סיוע כחולת סרטן, היא פשוט סרבה להיות חלק מכל הדינמיקה הזאת, והיא התנהגה כמו אדם בריא, ודרך זה, לא שלא היו התמודדויות, לא שלא היו משברים בדרך, עברה דברים, אבל היא נס רפואי, אמא שלי, היא נס רפואי, אז הדבר הזה, כאילו אני ראיתי אותו מול העיניים גם בקטעים האלה, ואני אומרת חד משמעית, תראי, אם גורלו של אדם, הרי גם הזמן שלנו פה, יש לו את המסגרת שלו, זאת אומרת, אנחנו באים לעשות רשימת משימות, ברגע שאנחנו ממלאים אותם, אנחנו יוצאים מפה, באחת מהדלתות של המוות, ממילא אנחנו נצחיים, אנחנו אף פעם לא מתים, אנחנו רק מחליפים צורה, אנחנו פה עושים מהמוות ביג דיל, אבל הוא לא, הוא פשוט, אנחנו עוברים למימד אחר, אבל ברגע שיש לך דווח, שעדיין לא סיימת את השיעורים שלך, את באמת יכולה להתגשם פה, ואת יכולה להתגבר על כל דבר, ואת יכולה לעמוד מול דברים, שכל הסביבה תגיד, לא, דבר כזה את לא יכולה לנצח, את כן יכולה לנצח. אם את חושבת בניגוד להם, ואת כל הזמן גם עושה מעשים כאילו, ואת מאמינה בזה לגמרי, אז את פועלת לכיוון הזה, וגם מאמינה בזה, אז האנרגיה הזאת שיוצרת תרחישים בהמשך, אין לה לקחת מסל היצירה שלך משהו שמחבא את זה, כי כל מה שהיא רואה זה הצלחה. ככה הדינמיקה הזו עובדת. אני ממש מבינה מה את אומרת, אני מתחברת, אני מסכימה, אני מאמינה, ואני גם חוויתי את זה, עם הבן הקטן שלי, אני נשקיע בזה דקה, ומפה נעבור לספרים, הוא פרקס במשך 1.5 שעה, פרקוס חום, זה היה נראה כמו אפילפסיה, אמבולנס, טיפול נמרץ, הגיע לטיפול נמרץ, בעלי ואני, שני הצדדים, אחרי כל כך הרבה מנות שהוא קיבל בשביל לעצור את הפרקוס, הוא כבר היה כולו מורדם, אנחנו עומדים לידו ופשוט מחכים לראות סימן חיים, והוא ישן משהו כמו 4 שעות אחרי פרקוס של 1.5 שעה. ובעלי פשוט חשב שנגרם נזק מוחי ולא יצא מזה, ואני סירבתי בכלל למשפטים האלו, זה ברור לי שעוד רגע הוא מתעורר, ומה שקרה הוא פשוט עייף, כי הגוף עייף אחרי פרקוס, וזה הזוע גדול מאוד, זה טראומה. אני הייתי איתו באשפוז, היינו מאושפזים שבוע, יום אחרי שהוא כבר התעורר, הוא לא הצליח אפילו לא לשבת, זקוף, הוא כל הזמן נזל, וכשאמרו לי טוב, 24 שעות אחרי הוא כבר צריך ללכת, לעמוד וללכת, הוא היה בן 2, והוא לא הלך, וגם כשהוא הלך, הוא הלך כמו שמתחילים, רגליים פסוקות, ידיים כמו W, אין שיווי משקל, וכל הזמן נפל, והיה צריך את היד שלי, ונלחצתי, והראיתי לרופאים, והם נורא נלחצו, הם כבר חשבו על הגרוע מכל, על מחלות נוירולוגיות, ועל דברים, ממש, לא נדע. בעלי לא היה איתנו באשפוז, אבל הוא כל פעם בא לבקר, והוא ראה, והוא כבר חשב שהילד נכה, פיגור שכלי, נכה, כיסא גלגלים, כל הזמן מטופל, נטל על הבית. איזה קריטי המחשבות בזמן הזה? קריטי. ואני פשוט אמרתי, יהיה מה שיהיה, מקסימום יהיה שיקום, לא משנה כמה זמן יהיה שיקום, הוא חוזר לעצמו. אני גם באותו זמן ענקתי אותו, אז הוא גם היה עליי, ישן עליי, נשם עליי, אכל עליי, ינק, הכל היה עליי, ואני הייתי מאוד אופטימית. לא יודעת מאיפה הבאתי את האופטימיות הזאת, אבל זה היה לי ברור שזה זמני, הוא רק צריך להתחזק. עם כל הבדיקות שעשו, ועשו לו MRI, ועשו לו את הבדיקות האלה של עמוד נוזל מחוט השדרה, זה נקרא LP, ומה לא עשו לו, ובדיקות דם מכל הכיוונים, הילד היה מחורר מכל הכיוונים, באמת,
בסוף מסתבר שזה היה וירוס, זה היה דלקת קרום המוח, וירוס שחדר אליו, ששיבש לו את כל המערכת הנוירולוגית, וזה הסתדר. תוך שבוע יצאנו מבית חולים, עשינו ביקורות כל הזמן, והילד פשוט חזר לעצמו ביג טיים. ואני אומרת לעצמי, אם לא הייתי מאמינה שזה יקרה, והייתי כולי בפנים קודרות ובאנרגיה שלילית, יכול היה להיות שזה לא היה מסתדר כמו שזה יסתדר, בטח לא במהירות. כן, זה היה הופך להיות משבר ארוך וסובלים וזה, כי זה בדיוק חומר הגלם שאת לא שלחת ליקום, וזה מצוין מה שעשית. אז זה חשיבה חיובית, את קוראת לזה קרמה, את קוראת לזה אנרגיה, את קוראת לזה סימנים, אני קוראת לזה חשיבה חיובית. בסדר, אבל החשיבה החיובית הזאת היא לא נשארת פה, יש לה אפקט, היא עוברת לצד אחר ומביאה את ה... וזאת הסיבה שמאוד הבנתי והתחברתי למה שאמרת, בדוגמה האחרונה שלך, כי איך שאנחנו חושבים ואיך שאנחנו חיים, ואיך שאנחנו, כמו אמא שלך, כן, שחיה את החיים הבריאים. כן. זה העניין. זה העניין. לא, פשוט חשיבה חיובית זה כאילו מושג כבר לעוס ומאוס, ואנשים לא מבינים איזה כוח יש לו באמת, וכמה הוא אפקטיבי, וכמה יש לו, הוא מנוע פעולה משמעותי, הוא משנה חיים. יש לנו, מה נשאר לנו דקה, או מה נשאר לנו? כן, גם אם לא נשאר דקה, אני עדיין רוצה לראות את הספרים שלך, כי יש פה פאנץ'. בסדר. אז הספר שהוצאתי שנה שעברה, ספר הילדים, סיפורי תום איתום, זה ספר שמדבר, אם את שמה לב, לא יודעת, רואים, הדמות הזאת מצוירת בדמותי, הבת שלי העירה את כל הספר, ביתי יובל אברהם. מושעת. כן, ומדובר פה על אימא ובן, 10 סיפורים מחורזים, עם איורים מדהימים, אפשר אולי לדפדף קצת להראות, רגע, לא יודעת כמה אפשר לראות, לא משנה, שהבן מביא כל הזמן, בכל סיפור לאמא שלו, איזושהי דילמה שאיתה הוא התמודד בגן הילדים, בבית ספר, הילד מתפתח, וכל פעם יש איזשהו משהו שמכאיב לו, שהציק לו, שהוא לא יודע להתמודד איתו, והאמא נותנת לו כל מיני זוויות הסתכלות מאוד גבוהות, רוחנית, באופן שהוא גם מוצא את הכוח שלו בתוך הדילמה הזאת, וגם רואה את האחר. איזשהו משהו שמאוד שומר על הקו העדין הזה של לזכור תמיד את עצמך, לאהוב את עצמך במידה הנדרשת, אבל גם לראות את האדם שמולך, ולמצוא את שביל הזהב, שכולם יהיו מרוצים, שלכולם יהיה טוב. והספר הזה בונה ביטחון עצמי לילד, מלמד אותו שכישלון זה לא דבר נורא לומדים דרך זה, שלפעמים גם לא חייב מקום ראשון, גם מקום רביעי נותן את האפקט שלו, כל דבר שקורה יש סיבה טובה, יש משהו שהוא מצמיח בו באותו רגע, על הערך של נתינה, על איך להתמודד עם חרדות, המון, גם על חרמות, יש פה המון מגוון של נושאים מאוד רחב שמטופלים פה, והיום שאני מאמנת אנשים מבוגרים ואני כאילו מזהה את המקומות בהיסטוריה, בעבר שלהם, שיצרו, את יודעת, אנשים סוחבים מילדות דברים עד גילאי 60 ו-70, ופתאום אנחנו רואים איזה סבל יכל היה להיחסך אם היו מלמדים אותם נכון בילדות על הנושא הזה, אז הספר הזה ממש פותר את כל הדברים האלה, ואם אמא מגדלת ילד לאור הספר הזה, היא ממש מבטיחה ילד חזק ומעוצב. יש גם פרשנות למבוגרים בתוך הספר? אני הכנתי גם דפי הנחיות, כי מכרתי את זה גם לבתי ספר, והיועצות חינוכיות ביקשו עזרים איך לעבוד עם הספר, אז הכנתי גם הנחיות, יש אותם למי שמבקש, הם ממש כל סיפור, מאיזה כיוונים לתקוף אותו, ואיך להפיק ממנו את המקסימום. והספר שהוצאתי אוקטובר 23, הוא רומן אירוטי, סיפור אהבה. גם זה דומה לך. באמת, לא, זה ציור שקניתי, שרכשתי מצייר שאני מאוד אוהבת את הציורים שלו, אבל את לא הראשונה שאומרת, זה מחמיא. זה רומן אירוטי, סיפור אהבה אסור בין שני אנשים נשואים, שהם לא בחרו בזה, זה פשוט קרה, ויש שם ממש דיון והסתכלות, התבוננות גם על כל מיני מדדים של אהבה, וגם על המיניות כאפיק תקשורת בין זוג אוהב, זאת אומרת, לתת כבוד לדבר הזה, ומעבר לזה גם אני מטפלת שם בנושא של הטרדות מיניות, זאת אומרת, נשים שחווים את הדבר הזה, יש שם איזה אירוע בתוך הספר שגם מלמד איך לצאת מהמשבר הזה, ואיך לראות אותו בעיניים אחרות, ספר מאוד מאוד מעניין, מאוד מפתיע, מאוד מורכב בתוכן שלו, וזהו, והוא יצא לאור בסוף שנה שעברה, ובדיוק פרצה המלחמה,
אז אנחנו עכשיו מתחילים להניע את השיווק שלו, ואני מקווה שהוא ייגע בהרבה לבבות. זה ממש מרשים לדעת לטפל בנושאים כל כך עדינים ומורכבים דרך ספר. ואת גם אומרת שזה ספר אירוטי, זה אומץ להוציא ספר אירוטי. זה נכון, זה היה תהליך עד שהוצאתי אותו. המוציא לאור של הספר הזה, ראובן שבת המקסים, ממש לחץ עליי תקופה ארוכה, קודם כל לשלוח לו כמה עמודים להתרשמות שלו, ואחרי שהוא התרשם מ30 העמודים הראשונים, הוא פשוט שיגע אותי, ולא הסכים שהספר יישאר במגירה, הוא אמר לי, רונית, זה עוול שהדבר הזה לא יצא החוצה. מאוד מאמין בספר, אני מאוד אהבתי אותו, הייתי כל פעם ככה קוראת כמה עמודים ומתלהבת מהכתיבה, ואומרת, אבל אני בחיים לא הוציא אותו, אין לי אומץ להוציא אותו. נכון, אבל והיה כן, לך, איזה יופי, זה היה תהליך. יצירה נולדה לעולם. כן, כן. ויש עוד רומן. כן, הרומן הראשון זה משהו ביודע, זה רומן ביקורים שלי, זה גם אותו צייר, איש גורדון אגב, צייר את שני הציורים של הכריכות של הספרים שלי. הספר הזה נולד מדיכאון לידה שחוויתי בלידה השלישית שלי. מישהי בעבודה אמרה לי, רונית, דרך טובה לרפא את עצמך, זה פשוט לכתוב את הדברים, ואני כתבתי את מה שהרגשתי. כן, יש לכתוב לעצמי ויש לכתוב ולהוציא ספר. כן, אבל אחרי משהו כמו 8-7 חודשים, שנתקלתי בכתב היד הזה, וכבר הייתי במקום אחר, כבר נרפאתי והייתי ממש בסדר, פתאום כאילו המילים היו כל כך חזקות ושאבו אותי, ואמרתי, וואי, זה ייגע באנשים, זה משהו שהוא מאוד עוצמתי. אז פיתחתי את זה, והוספתי לזה כל מיני סצנות שלא היו ולא נבראו, משהו מעורב של דמיון ואמת, והפכתי אותו לרומן הביקורים שלי, זה הספר הראשון שהוצאתי לאור. וגם הוא היה הדסטארט? לא, את זה הוצאתי לבד, את זה הוצאתי בהוצאה עצמית, דרך הוצאת אחווה, את סיפורי תום מתום דרך ספרי ניב, וכשהפרח נפתח דרך מיטב ארגמן ראובן שבת, ועכשיו יוצאים המון פרסומים בעיתונות על הספרים האלה, בעזרתו האדיבה של היחצן המדהים שלי, יורם גלילי. אני מכירה אותו, דש. מדהים, איש מדהים באמת, עושה איתי עובד הרבה עם מאמנות, המון. כן, כן. זהו, בטח שומע את זה. מקסים, אז רונית, דיברנו על כל כך הרבה נושאים בהתפתחות רוחנית, בגלגולים, בהסכמים קרמטיים, בארבעת השלבים של ההתפתחות, ונתת המון דוגמאות, ובסוף קינחנו עם המלצות לספרים. אז תודה רבה שהגעת להשאיר אותנו מחוכמתך ומניסיונך. תודה רבה לך, היה לי כיף. להתראות. ביי ביי.